אני חושש וחושד שלא נוכל לפתור את העניין הזה פה באולפן הזה. דעתי כבר מנסים את זה כ-70 שנה להתמודד עם הסוגיה, לדעתי אני אפתור את זה פה, אבל להוכיח שהאנרגיה הזאת עדיין טעונה, ואנחנו, אדם ברחובות של ה-19, עדיין כואב, סורי, מצטער, לא התגברנו, וגם הבנו את המסרות, וגם את שומר החומות, לא שכחנו. גם יש לנו כמה לינקים עוד להסתכל בהם. לא מעטים. ישראל כובש את השטחים, גם את זה צריך לומר את זה. ישראל הציע 3 מדינות לעם שאינו רוצה מדינה, כי הוא רוצה את מדינת ישראל. נעים, שאין לו לנשום. נעיף, ברק, גם זה תגדיר, מה לעשות? ברק אמר להם, קחו 97 מהשטח, כולל מזרח ירושלים, אמרו לא. שי, מה עוד נעשה? שום דבר לא נעשה בצעד, שאפשר לדחוף אותו, להרגם אותו למקום. נעיף, הציבור שרקד בתל אביב ובבן גוריון עם דגלי הנכבה, רוצה, כמו שאמר אשר, גם את גבולות 48, וגם להישאר בפנים ערביי ישראל. דגל מדינת פלסטין באוניברסיטת בן גוריון, זה מה שמדאיג אותך כישראלי, מדינה חזקה, אז תקבל. לא, לא, זה לא פסול. אגב, זה חוקי. אגב, זה חוקי, נכון? תגיד. לא יפה, בוא נתרגל לדבר כזה, מה לעשות? שאני עובר באוניברסיטת תל אביב, ואני לא עומד שם. יש דגל ישראל בביר זית? זה מפריע לך, דגל ישראל בביר זית? לא מפריע לך, נכון? אם ירים או לא ירים, זה מה שייתן לך תעודת היושר? לא מפריע לך. אני רוצה להיות אדם נכנס עם דגל ישראל לביר זית. תקשיב לי, 10 כדורים בראש. למה להתגרות? נעיף, לא רוצה להרים. זה התגרות. ואני אומר לך, דגל ישראל בביר זית זה התגרות? דגל פלסטין, מה מפריע לך? קצת עקביות לוגית, נעיף. קצת עקביות לוגית ברמה הבסיסית. אם דגל הוא סתם דגל, על הכל בסדר. כל אחד יניף דגל. אגב, דגל צריך להרים אותו במקומות.